הייעוץ המשפטי של רשות התחרות והייעוץ המשפטי לממשלה מתנגדים להכריז על היבואנים הבלעדים כמונופולים. תגידו לי, האנשים האלה היו בסופר אי פעם בחייהם? הם ראו תחרות למוצרים של היבואנים הבלעדים בסופר? הם לא מבינים שהעמדות המבישות האלה שמגנות על המונופולים ועל היבואנים הבלעדים מפנינו הם בין היתר אלה שגורמות לציבור לא כל כך להאמין שהמערכת המשפטית היא זו ששומרת על שלטון החוק. יש פה חוק למונופולים ויש פה חוק לציבור. חברים יקרים הגיע הזמן שתבינו, ושאף אחד לא יספר לכם אחרת, המערכת המשפטית, לא פחות מהממשלה, אחראית לכך שזו המדינה הכי לא תחרותית במערב, עם המחירים הכי יקרים במערב.